לרבים מאיתנו יש בני משפחה שנזקקים לטיפול סיעודי. תחום הסיעוד שהתפתח באמצעות חברות קבלניות הביא להגעתם של 60 אלף מאגרי עבודה בעלי אשרת עבודה בסיעוד. רוב המטפלות והמטפלים הגיעו לישראל מדרום מזרח אסיה, מעטים מהם הגיעו גם מארצות מזרח אירופה. עובדות סיעוד מסביב לשעון, מציאות הכרחית או עבדות מודרנית, הוא כנס שתקיים עמותת קו לעובד ביום חמישי הקרוב. נמצאת איתנו זהבית פרידמן, חברת הנהלה בקו לעובד וממארגנות הכנס. שלום זהבית. שלום. את יכולה לספר לנו קצת במה יעסוק הכנס? כן, הכנס שהוא בהנחיית העיתונאית רותי סיני, ידבר על עבודת הסיעוד מסביב לשעון, עבודה של מטפלות שנמצאות בבית המעסיק 24 שעות ביממה. בין השאר תהיה עדות מצולמת של עובדות סיעוד, ואנחנו גם נתבסס על ממצאי סקר שנערך בקו לעובד בנושא של תנאי העבודה של עובדות הסיעוד. את יכולה לספר מה ממצאי הסקר פחות או יותר? הסקר נערך ומשקף את בעצם תנאי העבודה של עובדות הסיעוד ומראה דברים חמורים מאוד בנושא. לדוגמה, 20% מהעובדות מספרות שהן קמות יותר משלוש פעמים כל לילה, בנוסף לעבודה במשך היום. דוגמה אחרת זה כמעט מחצית מהעובדות מדברות על כאבי גב שנובעים מעומס טיפולי קשה עם חולים מאוד כבדים שמרותקים למיטה. וכמעט כל העובדים מדברים על עבודה במשך שעות נוספות רבות, עבודה פעילה, כן, שלא מתוגמלת. דוגמאות אחרות, העובדים מספרים על כך שהם עובדים לא רק עבור המטופל בסיעוד, אלא לעתים קרובות העובדת היא המשרתת של הבית ובעצם עושה את כל עבודת הבית ומסביב להן. בעצם לרובנו יש או הורים או סבים שזקוקים לאיזשהו טיפול סיעודי. השאלה היא עכשיו, מי בעצם יהיה שם קל היד בכנס הזה? אנחנו פונים לכולם, לציבור הישראלי, על מנת שכולנו נהרהר במשמעות הזאת של עבודת סיעוד, שכרוכה בבידוד בתוך הבית, בכבילה למעסיק במשך 24 שעות ביממה, לעתים קרובות בכאבי גב, בחוסר שינה לעתים קרובות, עבודה גם בלילה. דברים שאנחנו לא תמיד זוכרים שזה המחיר של הנוחות הזולה הזאת של העסקת עובד סיעוד בביתנו. זהבית, חוק ההסדרים שנמצא בהליך מתקדם בימים אלו, יש בו איזשהו סעיף שקשור באופן ישיר לקבילת עובדים שעובדים בסיעוד. מה את יכולה לספר על זה? המחשבה היא לנסות לגרום לעובדים להישאר אצל מעסיקים גם אם תנאי העבודה שם הם נוראים. הדרך לעשות את זה היא כפולה בחוק ההסדרים. דבר ראשון, יש גם קבילה לאזור גיאוגרפי שתכביד מאוד על מעבר ממעסיק למעסיק. ועוד יותר גרוע מזה, תינתן לשר הפנים אפשרות לקבוע את מספר המעברים של עובדים בין מעסיק למעסיק. זאת תוצאה נוראית שאני חושבת שאנחנו לא יכולים להשלים איתה. פירושה ניצול, גירוש, דלת מסתובבת, יותר כסף לחברות כוח אדם ויותר אומללות להרבה מאוד אנשים. תודה רבה זהבית. תודה רבה.